כן, לדיון הבא הזמנו לאולפן דוקטור. שלום לדוקטור ירון ברק, סומך הנופלים ומשקם הפצועים. בוקי. בוקי בפי העם ובפי משוקמיו. בשורה חדשה בעולם הספורט הישראלי, קינטיקס הגיע לצפון. המכון המתקדם ביותר לשיקום פציעות ספורט ופיזיותרפיה באמצעות הטכנולוגיות המתקדמות בעולם. בדקות הקרובות תצפו במציאות חדשה והעתיד של הספורט הישראלי אשר ניצב בפני קפיצת מדרגה משמעותית. תבלו. הרעיון בעצם להקים את רשת מכוני קינטיקס נולד בערך 19 שנה לאחר עבודה עם מועדוני הכדורגל הגדולים בישראל, מכבי חיפה 11 שנים, 8 שנים במכבי תל אביב. חשבתי שהדרך הנכונה ביותר להגיע לכמה שיותר ספורטאים ולחשוף בפניהם את הטכנולוגיות ואת הניסיון הרב בתחום, יהיה פשוט לפתוח רשת מכונים שתיתן מענה לכל הספורטאים בכל רחבי המדינה. לאחר 7 שנים בהם הייתי באנגליה בלמעלה מ-30 השתלמויות במועדוני פרמייר ליג וצ'מפיונשיפ, ולמדתי כיצד לוקחים ילד בן 10 ומקדמים אותו להיות ספורטאי ברמה הכי גבוהה בעולם בגיל 18, חיפשתי את האדם המתאים לעשות את התהליך הזה בישראל. האדם היחיד שמצאתי הוא דוקטור ירון ברק, בוקי, שעבד המון שנים ברמות הכי גבוהות בכדורגל הישראלי. אני חושב שהידע והניסיון המדהים שיש לאדם הזה בשילוב עם הטכנולוגיות הכי מתקדמות בעולם שהבאנו לארץ, יקפיצו מדרגה את עולם הספורט הישראלי. לרשת מכוני קינטיקס, מכון בראשון לציון, הפועל 14 שנים, ועכשיו כאמור נפתח סניף חדש בנשר לטובת ספורטאי הצפון. צוות מאמני הכושר הבכיר של קינטיקס וגם אני בעצמי מגיעים לשטח לבצע את כל הבדיקות, לא רק במעבדה אלא גם בשטח. אנחנו מלווים מקרוב ספורטאים בענף שלהם, במגרשים שלהם, כל מה שקשור לביצוע המיומנויות שלהם, מרכיבי הכושר הגופני וכמובן הביצועים הטכניים. הבשורה שאנחנו מביאים לספורטאים היא בעצם one stop shop, כלומר במקום אחד גם כל נושא האבחון, או של פציעת ספורט, או של יכולת גופנית של ספורטאי תחרותי, גם הנושא של שיקום של פציעות ספורט בעזרת ציוד רפואי מאוד מתקדם וצוות מאוד בכיר שגייסנו בקפידה, וגם הידע והניסיון מכל השנים בשטח, איך לטפח, איך אומרים, בפינצטה, כל ספורטאי וכל אחת מהיכולות הגופניות הנדרשות לכל ענף, זה משהו שקשה מאוד לבצע בקבוצה, ואנחנו בעצם יכולים לסייע לקבוצות בשיתוף פעולה להביא את הספורטאים האלה לרמות הגבוהות שאליהם הם שואפים.